תודה. ועכשיו רעיון לחופשה שסביר שרובכם לא תכננתם. רודוס בחורף למשל. יש אפילו קו ישיר מנתב"ג, ומתברר שיותר ויותר ישראלים מנצלים את הקור לחופשות בזיל הזול שמתבססות בעיקר על מלונות מפנקים, ועל בלק ג'ק, פוקר, מכונות מזל, בקיצור, הימורים. חן ליברמן שמה את הקלפים על השולחן שלנו. שלום גדי. אז מי אמר שאין ביקוש לטיולים בחורף? כן, מסתבר שזה טרנד שהולך ומתפתח, פשוט טרנד שלא כולם אוהבים לדבר עליו. אבל אם שמת לב לישראלים שנוסעים לרודוס באמצע החורף ותהית מה יש להם לחפש שם, כנראה שזה בשביל ההימורים. כי אם כבר נוסעים לאנשהו ומפסידים המון כסף, אז לפחות שהמלון יהיה זול. אז אנחנו הבנו שהרבה חברות נסיעות מציעות חבילות הימורים מיוחדות לישראלים דווקא בחורף. דיברנו עם ערן, מאמר קבוע שמשתמש בזה הרבה מסתבר, והוא לא מתבייש לדבר על זה. הוא גם סיפר לנו על התדירות שבה הוא נוסע ובמי או במה תלויה התדירות הזאת. כל פעם שאשתי מאפשרת לי, זה יוצא בערך פעמיים בשנה. זה מתאים לכאלה שאוהבים להתפנק במלונות ברמה מאוד גבוהה, שאוהבים את האקשן הזה של לשחק, של להתרגש ולראות קלף. דיברת על רודוס, אז איזה עוד יעדים יש למהמרים? כן, גדי, אז חוץ מרודוס ששם אתה יכול לקבל 4 לילות במלון 5 כוכבים ב-350 אירו, שזה באמת מחיר נחמד. יש גם את היעד ורנה שבבולגריה, גם 4 לילות במלון 5 כוכבים, שם זה יעלה לך 220 אירו. אז זה באמת משאיר הרבה זמן לבזבוזים ולהימורים. יש לנו את ורשה בפולין, שם 3 לילות במלון 5 כוכבים, 340 אירו, וגם יש כרוב ממולא. וגם מלטה כמובן, 4 לילות במלון 4 כוכבים, שם זה עולה 300 אירו. דיברנו גם עם 2 מנהלות שיווק של חברות נסיעות, שסיפרו לנו באמת על הפוטנציאל שטמון בחבילות הנסיעות האלה. הרבה ישראלים אוהבים את חופשות ההימורים האלה. זה סוג של חוויה שנותנת למהמר איזושהי חוויה אחרת, חוויה קסומה, חוויה של אושר, של שפע. בחורף, יעדים שיש בהם קזינו, מהווים איזשהו יתרון גדול מאוד מבחינת מחיר. המחיר הוא הרבה יותר אטרקטיבי ביעדים שהם חורפיים, שהם זולים יותר, כמו יעדי מזרח אירופה. יד חמה בחורף, תודה. תודה, גדי. ט"ו בשבט, תכף תראו זה